פרננדס נמצא שם, הוא מגיע אל הכדור, היציאה היא של ארוש, ועכשיו הביתה פנימה, 4-1. בחר ביקש, הוא רוצה להיות רגוע עם הרביעי, והכדור הזה הולך לפינת שערו של אריאל ארוש, ונדמה לי שהכובש הוא יואל צ'חנוביץ', השער הראשון שלו בליגת העל. תשמע, ההגנה של ביתר ירושלים חולמת, ההגנה של ביתר ירושלים נותנת לכל מי שעולה אפילו פעם ראשונה להפקיע. השחקן עוד לא הספיק, צ'חנוביץ' עוד לא הספיק להתחמם. לא, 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 זה לא צ'חנוביץ', זה פנקה. פנקה הוא זה שכובש. גם פנקה, תשמע, כשנותנים לפנקה, גם לא מותר, והוא יודע לעשות את זה טוב.